צהריים טובים לכולם. ברוכים הבאים להרצאה על חצבים במדע הבדיוני והפנטזיה. יש לי כל כך הרבה אוהבי חצבים, ואני מניחה שאתם אוהבי חצבים, אחרת לא הייתם פה. אז מי אני? אני דניאלה קרני הראל, אני הייטקיסטית, אני מטפלת בחיות בר, גם בחי גולנס וגם בבית החולים לחיות בר. מי שמעוניין במידע נוסף על שני הארגונים האלה מוזמן לפנות אליי אחר כך. כמו כן, אני אימא של אורן ואיפסום, שני החתולים שהם בצורה אובייקטיבית החתולים הכי מוצלחים בגלקסיה. והיום אנחנו הולכים לדבר על חתולים, חתולים במדע הבדיוני והפנטזיה בפרט, וקצת על חתולים והאנושות בכלל. אז, כדי באמת להבין את הקשר שיש לנו עם חתולים, אנחנו צריכים קצת להסתכל על ההיסטוריה ועל ביות החתול. הרמז הראשון שיש לנו לקשר בין בני אדם לחתולים נמצא בקפריסין לפני כ-10,000 שנה. זה גבר בן 10,000 שנה, יש לי פרויטר. יש לנו כאן בן אדם צעיר, קבור בצורה טקסית, ושלד של חתול, שגם הוא קבור בצורה טקסית ומנח דומה לזה של בן האדם. מה שמפתיע בקבר הזה, חוץ מהעובדה שבחרו לקבור חתול בצורה טקסית, זה שחתולים הם לא טבעיים לקפריסין. אין בקפריסין חתולים בטבע. זאת אומרת שלפני 10,000 שנה, כאילו המון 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 זמן, מישהו עלה סירה מהיבשת עם חתול. כבר אז היה לנו את הקשר בין בני אדם לחתולים, שעדיין לא הצלחנו לעמוד על טבעו. הרמז הבא שאנחנו מגלים לקשר בין בני אדם לחתול הוא מפה, מישראל, בחפירות בלחיש, שמצאו פסל שנהב, מגולף בצורת חתול. עכשיו, לגלף פסל זה לא דבר של מה וכך, אוקיי? בטח לא בחומר יקר כמו שנהב. וכשאנחנו מסתכלים על פסל כזה ואומרים, אוקיי, הוא בצורת חתול, זה אומר שמי שגילף את הפסל הזה, לחתול היה משמעות מאוד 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 עמוקה עבורו. ומישראל אנחנו מגיעים למצרים, תור הזהב של החתולים במצרים. רגע, הערות ושאלות בסוף בבקשה. אוקיי, במצרים, תור הזהב של החתולים. החתולים הם דבר נערץ במצרים העתיקה. האלה באסט, שאנחנו רואים את הדמות שלה כאן בתמונה, האלה המגינה על החתולים, מקושרת לירח. החתולים הם דבר קדוש, אסור לפגוע בהם. אם פגעת בחתול, אז יש גזר דין מוות. חתולים נקברו בצורה טקסית, היה להם פולחני דת. ונשאלת השאלה, למה? התיאוריה שהייתה רווחת זה שהיו מאגרי תבואה, מצרים הייתה ידועה במאגרי התבואה שלה, איפה שיש תבואה יש מכרסמים, איפה שיש מכרסמים יש חתולים, בני אדם ראו שחתולים זה דבר אף נגד עכברים, ואימצו אותם כדי להגן על התבואה מעכברים. עכשיו אנחנו יודעים שזה לא נכון. חתולים? הם לא הצייד הכי מוצלח, אוקיי? אם אי פעם ראיתם את החתול שלכם מסתבך עם דיוק, אוקיי? חתול ממוצע תופס באזור 100 מכרסמים בשנה. היום להדברה ביולוגית, כשאנחנו רוצים להגן על תבואה, אנחנו משתמשים בדרך כלל בתנשמות. תנשמת ממוצעת תתפוס כ-3,000 עכברים בשנה. זה קצת הבדל. אז אנחנו שואלים את עצמנו, אז למה, כאילו, אם לא השתמשנו בחתולים, אז למה בכלל הם הפכו לכזה חלק מהתרבות שלנו? התיאוריה שרווחת היום אומרת שקרה מה שקורה עד היום. מישהו נתקל בגור חתולים, חשב שזה חמוד ולקח הביתה. זו תיאוריה שאני מאוד מחבבת. ממצרים העתיקה, אנחנו עוברים ליוון. כמה מאות שנים לאחר מכן, ביוון החתול נחשב לסמל, להיגיינה, לניקיון, לבריאות. גם לרומא הוא מתפשט, גם לרומא העתיקה הוא נחשב לסמל לניקיון ולבריאות. ברומא העתיקה הוא מתפרס ביחד עם האימפריה הרומית לתוך היבשת הלאה, צפונה. אנחנו מדברים כבר על המאות החמישית-שמינית. במאות השמיניות עד ה-11 בערך, אנחנו רואים את המיתולוגיה הנורדית. מי שאנחנו רואות כאן זאת האלה פריה. האלה פריה היא האלה הנורדית לקריון ואהבה. היא
היא רוכבת בכרכרה שרתומה לשני חתולי ענק. האיכרים הנורדים היו שמים בשדות שלהם קעריות חלב, כדי שהחתולים יבואו לשדות ופריה תברך את השדות שלהם. מה שאומר שאתם יכולים לרתום חתולים למרכבה, אתם לא יכולים לנווט אותם. ואז אנחנו מגיעים לימי הביניים. ימי הביניים זו תקופה לא טובה, לא לאנשים ולא לחתולים. חתולים לאט לאט מקושרים למכשפות. מכשפות הן נשים, בדרך כלל נשים שגרות לבד. לפעמים הן גרות לבד עם 80 החתולים שלהם. והם מתחילים להתקשר, להיות שליחיו של השטן, עושי דבריהם של המכשפות, יוצא צו דתי שיש להרוג חתולים, חתולים מתחילים להינצד, צדים חתולים, הורגים חתולים, טובחים בחתולים, אוכלוסיית החתולים יורדת מאוד, במקביל אוכלוסיית האחברושים עולה מאוד, ואז יש לנו דבר. אז קרמה. המצב באירופה לא טוב לחתולים, אבל בארצות האסלאם דווקא מצבם טוב מאוד. שוב, החתול נתפס כסמל לניקיון והיגיינה, ובארצות האסלאם מאוד מאוד עדים חתולים. עד היום האמת, האסלאמים ממש סבבה עם חתולים. ואנחנו ממשיכים ככה עד המאה ה-17. שם יש קרדינל בשם רישליה, קרדינל זה סוג של כומר. שהוא הופך את החתולים למשהו אופנתי. נורא אופנתי להחזיק חתול בבית, ופתאום חתול זה סבבה שוב, ואנשים יותר ויותר מאמצים חתולים, והכל מגניב. ועד היום, באירופה בכלל, בעולם כולו, אנחנו נתקלים במקביל בשתי הגישות האלה, של אנשים שממש ממש שונאים חתולים, חלקם עדיין מקשרים אותם לשטן, בעיקר חתולים שחורים. לעומתם יש אנשים שמאמינים שחתולים זה סבבה לגמרי, ואין סיבה לא להחזיק אותם בבית. אז מה החתולים מייצגים עבורנו, אחרי שקצת למדנו על הקשר של האנושות איתם? כשאני קוראת ספר, ואני נתקלת בו בדמות של כלב, אני יודעת מה התפקיד של הכלב. כלב יהיה החבר הנאמן. אם אני נתקלת בינשוף, אז הוא בטח יהיה חכם מאוד. אם אני נתקלת בשועל, הוא בטח יהיה השועל הערמומי. אבל מה קורה כשאני נתקלת בחתול? אז אלו כמה מהדברים שחתולים מייצגים עבורנו. זו רשימה חלקית, ואנחנו לא נעבור על כולה, אנחנו נעבור על חלקה. אז בואו נצלול לכמה דוגמאות. החתול הספרותי, אחד מהראשונים שאנחנו מכירים, הוא החתול במגפיים. האגדה מספרת על עיקר ולא שלושה בדים. ובמות העיקר הוא מוריש לבן הבכור את החווה שלו, לבן הצעיר השני את החמור שלו, ולבן השלישי את החתול. והבן השלישי מוחזר, כי הוא כולה חתול. החתול אומר לו, אל תדאג, תארגן לי זוג מגפיים, יהיה בסדר. והבן השלישי שואל, מה מגפיים? אתה חתול. החתול אומר, תארגן את המגפיים, יהיה בסדר. אז הוא מארגן לו זוג מגפיים. ומשם החתול הולך למסע שכנועים, שהבן הצעיר הוא בעצם רוזן שירד מנכסיו, עובדה, לחתול שלו יש מגפיים. הוא נלחם במפלצת בשמו של הרוזן, או רוזן, כן? זה בכל זאת בן של עיקר. הוא משחק איתה משחק חידות ומשחק שנוחבואים, ואז הוא אומר למפלצת, הא, את בטח לא יכולה להפוך לאכבר. והמפלצת אומרת, הא, אני כן יכולה להפוך לאכבר. הוא הופכת לאכבר והחתול קופץ עליו ואוכל אותו. הוא עושה את זה בשם הרוזן ומספר למלך, על מעשי הגבורה המופלאים של הרוזן, עובדה, הוא הרג את המפלצת, ומשכנע את המלך להשיא את ביתו לבן הצעיר של העיקר. החתול מקבל תואר מרכיז, וחי באושר ואושר, ובסוף ההגדה כתוב שהוא צד עכברים, אבל רק שבא לו. חתול ערמומי אחר, שאני אישית מאוד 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 אוהבת, זה מוריס המדהים. מוריס הוא חתול מדבר, הוא מדהים, הוא מדבר. ויש לו להקת החברושים, מדברים גם הם, וילד קטן שיודע לנגן על חליל. והם עוברים מכפר לכפר, מעיר לעיר, ומעמידים פנים שהם מגפת החברושים, עד שהם משכנעים את ראש העיר לשלם לילד הקטן בחליל
שינגן החוצה את כל העכברושים, והעכברושים עושים מצעד החוצה מהעיר, וכולם מאושרים, ומוריס מתחלק בכסף עם העכברושים והילד. אם זה נשמע לכם מוכר, אז זה הסיפור של חלילן מהמלין. ומוריס, יותר ממה שהוא ספר על חתול, הוא ספר על סיפורים, הוא ספר על אגדות, הוא ספר על איך אגדות מתרחשות בחיים האמיתיים שלנו, ואיך אם אתם הבן השלישי של המלך, אז בוודאי אתם אלה שתזכו במלוכה. זה ספר מקסים של סופר נהדר. אם אתם יוצאים מההרצאה הזאת עם המלצה אחת, אז זאת ההמלצה שלי. בואו נמשיך הלאה. חתול מאוד מאוד מפורסם אחר, גם הוא ספרותי, הוא הצ'שר קטע, חתול צ'שר, מאליס בארץ הפלאות, שפתלקתי אותו בתור החתול המדריך. למה החתול המדריך, אתם שואלים את עצמכם? ובכן, החתול קשר הוא היחיד בארץ הפלאות שלוקח את הזמן להסביר לאליס לאן היא הגיעה ומה חוקי המשחק. אוקיי? הוא זה שאומר לה, אם תלכי מספיק רחוק, בסוף תגיעי לאן שהוא. הוא זה שאומר לה, מגוון דברים אחרים שכל מה שהיא צריכה לדעת כדי להתנהל בארץ הפלאות. והוא מאוד מאוד מתחשב בה, כאילו הוא מופיע לאט ונעלם לאט, בגלל שבפעם הראשונה שהם נפגשו, הוא הופיע מהר והיא אמרה, הבהלת אותי, אז בתור החתול המדריך, אז הוא מתחשב בה ומתחיל להופיע לאט, מכאן הסיגנצ'ר סמייל שלו. קיבלתי הערה שהוא לא מדריך כזה טוב. אני מסכימה, הוא לא מאכיל את אליס בכפית, היא עדיין צריכה להבין הרבה לבד, אבל אין ספק שמכל הדמויות בארץ הפלאות, הוא זה שמדריך את אליס איך להתנהל. חתול שמאוד מתכתב עם החתול המדריך ועם החתול של אליס מפרט, זה החתול השחור מהספר קורליין. קורליין באופן כללי, זה ספר שמתכתב המון עם אליס בארץ הפלאות. יש לכם את הילדה שעוברת בין עולמות, עם מראות ומפתחות ודלתות, זה ספר מדהים. ויש לנו את החתול השחור, שגם הוא עובר בין עולמות וגם הוא מבין מה קורה, ויש לו שיחה דומה להפליא עם קורליין, שיחה שממש ממש מזכירה את מה שקורה בארץ הפלאות. בניגוד לחתול המדריך, יש לנו את החתול הרשע. ואנחנו מגיעים לטולקין, וטולקין שנא חתולים. יש מחר הרצאה בדיוק בשם הזה, טולקין שנא חתולים. אז אם אתם רוצים הרחבה על הנושא, אתם מוזמנים. טולקין, היו לו כמה טראומות מאוד קשות מחתולים, גם מחתולים קטנים וגם מחתולים גדולים, והוא ביסס את סאורון במידה רבה על חתול. בגרסאות הראשונות של הספר הוא נקרא נסיך החתולים. לא הרבה שרד מהטיוטות הראשונות האלה, מה שכן שרד זה התיאור של העין של סאורון. העין מתוארת עין של חתול, רושפת אש ובאמצעה חריץ שמוביל אל התהום. ככה מתוארת העין חתולית מאוד של סאורון. וסאורון, מבחינת טולקין, הוא מייצג את הרשע בהתגלמותו. חתול אחר שמייצג את הרשע בהתגלמותו זה גריבו של נני אוג. גריבו הוא חתול אפור מסדרת עולם הדיסק, שמלווה את אחת מהמכשפות שם. ואנחנו יודעים שהוא הרשע בהתגלמותו. אנחנו יודעים שהוא אוהב ללכת מכות עם כל מה שזז. אנחנו יודעים שהוא אחראי לכל החתולים שנולדו ב-30 דורות האחרונים. אנחנו יודעים שהוא הרג שני ערפדים ואלף. אנחנו יודעים שאנחנו לא רוצים להתקל בגריבו בסמטה חשוכה, אבל אתם יודעים, אמא שלו עדיין חושבת שהוא גור הפלומה הקטן והאפור שהיא אימצה, שהוא היה קטן, מאוד חמוד. אוקיי, אנחנו עוברים למינוח אחר. לכל הילדים שבקהל, לא להתלבש ככה, בסדר? חתולה וחתולת מין, אלה מושגים שמאוד מוטמעים בתרבות שלנו, אוקיי? לא סתם, כשחתולה ביחום אי אפשר לפספס את זה. אי אפשר לפספס שחתולה מיוחמת, את הקריאות שלה, אי אפשר לפספס את הילדות של הזכרים שנלחמים עליה. וחתולת מין הפך
למוסד, כן? הוא הרבה יותר סקסי ואפל משפנפנת מין, לצורך העניין, כי משפנפנת זה חמוד כזה, נכון? אבל חתולה זה סקסי. אז אחת מהדמויות ששאבה השראה מהסקסיות החתולית זו קטוומן. קטוומן היא דמות בעולם של בטמן, היא שואבת השראה מבטמן, היא בהשראתו מתחפשת לחיה, היא בחרה בחתול. קטוומן היא גנבת, ולכן ההתחמקויות והגמישות והלילה מאוד השתלבו עם החתול, ואם כבר חתול אז למה לא עם החשוף? אין לדעת. חתולת מין אחרת שאנחנו פוגשים בספר המדהים, המדהים באמת, כוכב ושמו שאול, זו ההמלצה השנייה שלי שבאמת בוערת בי להגיד לכם, לכו לקרוא. כוכב ושמו שאול של פול ויינר סמית הוא אסופת סיפורים קצרים, ואנחנו פוגשים שם את חמל. חמל היא שייכת לזן של תתי אדם. תתי אדם הם בעלי חיים שהושבחו גנטית להיראות עם אינטליגנציה מוגברת, כך שהם דומים לבני אדם. וזה עולם שלם של, של תתי אדם, שנגיד אם אתם רוצים שיסחבו עבורכם משהו כבד, אז אתם תמצאו את השור הקרוב למקום מגורתכם, ותבקשו מהשור לסחוב עבורכם את הדבר הכבד. ואם אתם מחפשים מישהי שתפתה דיפלומטים ותוציא מהם סוגות מדינה, אז אתם תלכו על חתולת מין. והתיאורים שלה בספר הם מאוד מאוד חתוליים, מדברים על החמוקה עם העגולים שלה, על הגמישות שלה, על השיער כמו פרווה חלקה, על העיניים החתוליות הירוקות. השם חמל נגזר משני מקורות, כל תתי האדם, האות הראשונה שלהם היא סוג החיה, אז חם מלשון חתול, ומל על שם מלאני. מלאני החתולה שקורב ויינר סמית החזיק בבית שלו, וזה מאוד מאוד מקריב אותי. אוקיי. חתולים מאוד מתקשרים למוות בכל מיני דרכים, בעיקר מזה שהם יודעים להתחמק ממנו. אוקיי? הם עם תשע נשמות, הם נופלים תמיד על הרגליים, כל המיתוסים האלה שאנחנו מכירים. והמשחק הזה בין חתול למוות הוא משחק ישן ומוכר. אנחנו מכירים אותו למשל בבית קברות לחיות, שם יש לנו את וינסטון צ'רצ'יל, החתול של המשפחה, שדי מוקדם בספר הוא נדרס. והשכן הקריפי של המשפחה אומר לגיבור הספר, אל תקבור אותו בבית קברות הרגיל עם שאר החיות. יש שם אדמה אינדיאנית עתיקה, בכלל לא מקריפ לקבור שם את החתול שלך. אז הוא אכן הולך לאדמה האינדיאנית העתיקה, קובר שם את החתול שלו, ואחרי כמה זמן מה החתול חוזר אליהם. הוא חוזר אליהם לא כמו שהוא היה, הוא חוזר הרבה יותר אפל, הרבה יותר מסתורי, הרבה יותר רשע. והוא כמובן מנבא דברים שיקרו בהמשך לשאר המשפחה. מוות אחר לגמרי הוא הדמות של מוות של טרי פראצ'ט, שבתור דמות של מוות, כאילו, הוא אחלה בחור, כן, הוא ממש נחמד. והוא מאוד אוהב חתולים, וחתולים מאוד אוהבים אותו, וחתולים יכולים לראות אותו, מה שבני אדם לא מסוגלים אליו. אז אם אתם פעם רואים את החתול שלכם מתחכך כזה כנגד האוויר, יכול להיות שמוות פשוט עבר שם והוא אומר לו שלום. באחת מהסצנות האהובות עליי, מוות אוסף נשמה טועה, והדמות שואלת אותו, מה יש בעולם הזה שכל כך שווה לחיות עבורו? ומוות חושב רגע ועונה לו, חתולים? חתולים זה נחמד. ואנחנו נראה סרטון קצר, מתוך קונסטנטין. קונסטנטין הוא לוחם בשדים, ומתבקש לבדוק האם מישהי נמצאת בגיהנום. אני מתנצלת, הכתוביות לא עובדות, יש כתוביות. בעיקרון, הוא מבקש סיר מים, הוא מבקש לעבור על החפצים שלה, ואז הוא שואל אם החתול שייך למנוחה, היא אומרת כן, הוא אומר מצוין, החתול הוא חצי בפנים, חצי בחוץ. Careful with that cat.
אוקיי, אז מה קורה? קיאנו ריבס מסתכל על החתול, החתול מסתכל על קיאנו ריבס, ואופס, הוא בגיהנום. ככה זה עובד, ולמה? כי חתולים הם גשר בין העולם הזה לעולם הבא. זה מה שהוא אומר בעצם, כשהוא אומר חתולים הם חצי בפנים, חצי בחוץ. אוקיי, סדרת הארי פוטר, שאני מניחה שלרובכם יש היכרות איתה, מספרת על ילד שנשלח לפנימיה ובא אנשים מתים. אוקיי, אז אני מניחה שיש לכם היכרות עם הסדרה. אנחנו פוגשים שם המון חתולים, וכמעט כל החתולים הם בתפקיד מגן ושומר. החתולה הראשונה שאנחנו נפגשים איתה היא מגונגל, היא יושבת בכניסה לבית של הדרסליז ושומרת עליו. זה מה שהיא עושה, היא חתולה והיא שומרת. אנחנו פוגשים בעוד חתולים, אנחנו פוגשים בחתולים של השכנה המשוגעת, ששומרת על הרי, ומסתבר שהיא לא סתם שומרת עליה, גם החתולים שלה שומרים עליו, ומדווחים לה כשהרי בצרות. אנחנו פוגשים את קרוקשנקס, החתול שמגן על השלישייה מפני הישרה שמתחפש לאח בראש. אנחנו פוגשים את מרת נוריס, שהיא שומרת על הטירה, מכל החוליגנים הקטנים שרצים בה. ואנחנו פוגשים בעוד חתולים, אנחנו פוגשים בחתולים בצורת פטרונוס, וכל החתולים שאנחנו פוגשים בהארי פוטר, הם כמעט תמיד יהיו בתפקיד המגן. חתול מגן ושומר אחר, הוא מתוך סיפור קצר של ניל גיימן, סיפור קצר בשם המחיר, שבכלל אני לא בוכה כשאני קוראת אותו כל פעם מחדש. הסיפור מספר על משפחה שיום אחד מגיע חתול שחור ויושב במרפסת שלהם, וכל יום הוא קצת יותר פצוע, קצת יותר שרוט, קצת יותר נשוך, והגיבור עוקב אחריו ומגלה שהוא מגן על המשפחה מפני השטן. זה התקציר של הסיפור. לא סיפור ארוך, הפכו אותו לסרט מצויר. הסרט נמצא, הסרט קצר מאוד, כאילו 20 דקות. נמצא ביוטיוב במלואו, אני מאוד ממליצה עליו, הוא בקריון של ניל גיימן. ואנחנו נראה את הטריילר. The thing that comes to my house does not come every night, but it comes most nights. And then there is the black cat, who has no other name than the black cat, and who turned up almost a month ago. The tip of one ear was chewed away. There was a gash beneath one eye, a slice gone from one lip. We wondered who he was fighting. Raccoons? A rat-tailed fanged possum? Each night the scratches would be worse. I wonder what we did to deserve the black cat. And selfish and scared, I wonder how much more he has to give. סרט מאוד מומלץ. טוב, דיברנו קודם על זה שחתולים מתחמקים היטב מהמוות. תשע נשמות נופלים תמיד על הרגליים, בלה בלה בלה. החתולים לא תמיד נופלים על הרגליים, אל תנסו את זה בבית. חתול אחד שהתפקיד שלו זה לשרוד את הסרט, זה ג'ונס, שהחתול שמשרת על הנוסטומו, הספינה בסדרת הסרטים של הנוסע השמיני. יש לו תפקיד מאוד ברור. הוא זה שגורם לבני צוות לחפש אותו ואז לאחל. אבל מכיוון שהוא חתול, ומכיוון שזה סרט טוב, אז מי ששורד בסוף זו האישה והחתול. לבריאות. אוקיי, עוד מיתוסים שמתקשרים לנו לחתול שהוא צייד וחתול שהוא טלפתי. חתולים הם ציידים. אמנם אמרנו קודם שהם לא ציידים טובים, אבל הם ציידים. אוקיי, כמעט כל מי שיש לו חתול קיבל פעם מתנה לא רצויה מהחתול שלו. הם ציידים באופי שלהם. והיה פעם מיתוס שחתולים טלפתיים,
פשוט כי הם מאוד ערניים למה שקורה מסביבם. חתולים הם לא תוקפי על, הם באמצע שרשרת המזון, ושככאלה הם מאוד ערניים למה שקורה סביבם, הם ישנים ממש עם אוזן אחת פקוחה כל הזמן, ושמים לב. וסיפור קצר שמאחד ביחד את שני המיתוסים האלה בצורה מקסימה, שוב מהספר המאוד מאוד מומלץ, כוכב ושמו שאול, שאול, לא שאול, שאול. זה סיפור בשם משחק של חולדה ודרקון, בעברית תרגמו אותו לשבדאי האורות. במשחק של חולדה ודרקון, החלליות שהגיעו לחלל עם בני אדם עליהם, נוסעות מרחקים ארוכים, אבל נתקלות ביצורים גדולים ומפחידים שמשמידים את הספינות האלה. ולבני אדם, היצורים האלה נראים כמו דרקונים גדולים ומאיימים. ובני אדם מייצרים קשר טלפתי עם חתולים. שעבור החתולים, היצורים האלה נראים כמו עכברושים, שאפשר להתביית עליהם ולהרוג אותם. וביחד, הצמד הזה של אדם וחתול, מתבייתים על היצורים האלה, הורגים אותם בעזרת שיפודי אורות, מכאן השם שפדי האורות, ובכך עוזרים לספינות להגיע למחוז חפצן בשלום. שוב, זה סיפור מאוד מאוד מומלץ, כמו כל הסיפורים בספר הזה. אוקיי, החתול כמסתורין. חתולים הם לא חיה שאנחנו מבינים עד הסוף. כאילו, אני בתור בעלת חתול, ואני מניחה שהרבה מכם שיש להם חתול, מסתכלים מדי פעם על החתול ושואלים, אבל למה? חתולים מתנהגים מצחיק, הם מתנהגים מוזר, אנחנו לא תמיד יודעים למה הם עושים את מה שהם עושים. ואחת מהדמויות שהייתה מרותקת לנושא הזה, זה דאטה, האנדרואיד שמשמרת על סיפון האנדרפרייז בפרנצ'ייז של מסע בין כוכבים. הוא מרותק לחתול שלו, או חתולה בעצם. מרותק לחתולה, אוהב אותה, כותב לה שירים, דואג לה כשהוא לא נמצא על הספינה. אחרי שהשתילו לו שבב רגשות, האנטרפרייז התרסקה, והפעם הראשונה שדאטה בוכה זה כשהוא מוצא את החתולה שלו בריאה ושלמה. וזה קשר שמקסים אותי, גם כי דאטה הוא כזה דבר פונקציונלי, הוא שימושי, אוקיי? כאילו מה יותר שימושי מאנדרואיד שיכול לזכור לכם הכל ולחשב לכם הכל? ולעומת זאת, זה האנטרפרייז, היא נקייה, אין בה עכברים. מה לעזאזל החתול עושה שם כל היום? אז היחס הזה של הדמות הכי פונקציונלית עם אחת מהדמויות הכי לא פונקציונליות מקסים בעיניי, ואני חושבת שזה שווה קטע. This is down. Down is good. This is up. Up is no. One moment. Come in. Data, I had another idea that might help boost the power conversion levels. Can you give me a hand? I would be happy to. Don't tell me you're trying to teach the cat to use the console. It is part of her training program. I'm teaching Spot to jump down from the desk on my command. How's it going? I have not been entirely successful. Feline supplement number 221. Data. That cat definitely has a mind of her own. Maybe she's just not trainable. I suppose I must accept that possibility. It may be that Spot lacks the intelligence necessary to learn the appropriate responses to my commands. I don't know about Spot, but it seems to me your training is coming along just fine. עוברים לסופר שמאוד מאוד אהב חתולים, רוברט היינליין, והיינליין השתמש בחתולים שלו כמטאפורות. בספר דלת המוליכה אל הקיץ אנחנו פוגשים את פיט,
חתול מאוד דעתן, שחי גיבור הספר בבית שלו 11 דלתות. וכשיורד החורף ויורד שלג, פיט מכריח את גיבור הספר לפתוח דלת דלת, כי בטח אחת מהן תהיה דלת המוליכה אל הקיץ. גיבור הספר, לעומת זאת, נקלע לתוך תסבוכת של הקפאת אנשים והרדמות לשנים ארוכות וחזרה אחורה בזמן ודלתות מסתובבות של באמת הוא יוצא אוקיי, עשר דקות, סבבה, לא לחוצה בכלל. הוא יוצא מהקפאה אל הקפאה ובעצם גם הוא מחפש את דלת המוליכה אל הקיץ. החתול עובר דרך קירות, הוא ליטרלי חתול שליטרלי עבר דרך קיר פעם. הוא חתול מאוד חמוד שכל הזמן מחפש להיות ביחד עם גיבור הספר באותו חדר, וכשהם רואים אותו עובר דרך קיר הם אומרים שזה בגלל שהוא צעיר מדי בשביל לדעת מה אפשרי ומה לא. גיבור הספר לעומת זאת נקלע לתוך מסע בזמן ושימור נעורים וכל מיני דברים מוזרים שכאלה, וזוגתו שעברה את כל הדברים האלה כבר אומרת שהוא פשוט צעיר מדי בשביל להבין מה אפשרי ומה לא. דיברנו קודם על יוון ורומא וארצות האסלאם שבהם החתול נחשב לסמל לניקיון, לבריאות, להיגיינה. אחת מהסדרות שאימצה את זה בצורה מושלמת זה דוקטור הו. שם אנחנו פוגשים גזע חתולים ואת מסדר החיות השפע בניו ניו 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 יורק. שם הן מנהלות בית חולים, ואני חושבת שזה מושלם שחתולים שהם כל כך נקיים וכל כך בריאים, כאילו חתולים הם באמת חיה שמחלימה יחסית מהר לחיות אחרות, שדווקא הם ינהלו את בית החולים. הערות בסוף בבקשה? הערות בסוף בבקשה? אוקיי, החתול הסוליטרי. סיפור מקסים של רודיארד קיפלינג שמופיע באסופת הסיפורים Just So או בעברית ככה סתם או בדיוק ככה, תרגמו את זה כמה פעמים. מדובר על תקופה שבה כולם היו פרא. אוקיי, האדם היה פרא והחתול היה פרא והכלב היה פרא. והאדם כאמור היה פרא והלך ביערות הפרא עד שהוא פגש באישה. והאישה אמרה לו, למה שנסתובב ביערות הפרא כשיש פה מערה יבשה ולכן מדע? והאישה מפזרת חול על הרצפה כדי שיהיה להם יותר נעים, ומדליקה אש, ומבשלת להם, היא מבשלת להם כבש פרא ואבז פרא עם דובדבני פרא ואפרסימוני פרא, כי הכל היה פרא. ובאותו לילה, שבו אגב האדם הפסיק להיות אדם פרא, היא עושה קסם, והקסם מזמן אליה את הכלב פרא. והכלב פרא מריח את שאריות הארוחה שלהן ואומר לה, מה זה הריח המצוין הזה? והיא אומרת לו, הנה בבקשה, תאכל. והכלב אוכל ואומר לה, אני רוצה עוד. והיא אומרת, אני אעשה איתך עסקה. תהיה חבר של האדם ותלווה אותו במסעות הצייד שלו ותעזור לו בצייד שלו. ובתמורה אנחנו ניתן לך לאכול מהדבר הטעים הזה כל יום. והכלב מסכים, וככה הכלב פרא הופך להיות כלב. למחרת היא עושה קסם אחר. ומייבשת שחת ליד האש, ומגיע סוס הפרא ששואל אותה מה זה הריח המדהים הזה, ואומרת לו בבקשה תאכל, ואז הסוס אוכל ואומר לה אני רוצה עוד, ואומרת אני אעשה איתך עסקה, תעזור לאדם במסעותיו, תיתן לנו לרכב עליך למרחקים ארוכים, ואנחנו ניתן לך מהשחת הזאת. והסוס מסכים, וכך הסוס פרא הופך לסוס. ואז היא עושה עוד קסם, ובאה הפרה, תני לי חלב, אני אתן לך שחת, בלה בלה בלה, אותו סיפור. ואז הפרה, פרת הפרא הופכת לפרה. וכל אחד מהמפגשים האלה, החתול עומד בצד ומקשיב. והחתול הוא חתול פרא, והוא חתול סוליטרי שמתהלך לבדו, וכל המקומות שווים בעיניו. ואם כל המקומות שווים בעיניו, למה שהמערה לא תהיה שווה בעיניו? אז הוא נכנס למערה ואומר לאישה, למה שאני לא אשב במערה ואתחמם ליד האש? ושתי מהחלב של הפרה. והאישה אומרת, אני לא צריכה אותך. והחתול אומר, ומה אם כן? אז האישה אומרת לו, אם אני אצטרך אותך, אז תוכל להיכנס למערה. והחתול אומר, ומה אם תדברי בשבחי? האישה אומרת, זה לא יקרה, אבל אם אני אדבר בשבחה,
אז בוודאי שתוכל להתחמם ליד האש. ואז החתול שואל אותה, ומה אם באמת? באמת תצטרכי אותי ותראי שאני שימושי? האיש אומרת, זה לא יקרה, אבל אם אני אראה שאתה שימושי, תוכל לשתות מהחלב של הפרה. וברבות הימים לאישה נולד תינוק, והתינוק בוכה ובוכה בזמן שהאישה מנסה להכין את הארוחה. והחתול מגיע, בשקט בשקט, מלטף את התינוק, מתיישב עליו, מגרגר עליו, והתינוק נרגע. והאישה אומרת, אני לא יודעת מה גרם לתינוק להירגע, אבל שיבורך. ובאותו רגע נפתחת הדלת למערה, והחתול מוצא את עצמו בתוך המערה, כי מולאו התנאים של העסקה הראשונה. יום למחרת, התינוק בוכה ובוכה ובוכה, והאישה כבר עובדת עצות ולא יודעת, והחתול מגרגר וזה לא עוזר, והחתול אומר לה, קחי חוט, תעשי ככה וככה וככה. האישה אומרת, טוב, לוקחת חוט, עושה ככה וככה וככה. והחתול רודף אחרי החוט, וקופץ, והתינוק צוחק, והחתול נותן לו למשוך בזנב, והתינוק צוחק. והאישה אומרת, פשי, כל הכבוד לך, אתה באמת מאוד חכם. ואז היא דברה משפחו. אז האש מתלהטת, והחתול מוצא את עצמו, מתחמם ליד האש, כי מולו התנאים של העסקה השנייה. ואז נכנס עכבר למערה, והחתול אומר, העכבר הזה זה מהקסמים שלך? והאישה אומרת, אוי לא, עכבר! וקופצת על הכיסא. ואז החתול קופץ על העכבר ותופס אותו ואוכל אותו. ואז האישה אומרת, וואי, איזה מזל שהיית פה, אתה כנראה באמת שימושי. ואז נסדק כד החלב, והחתול יכול לשתות מהחלב. וככה מתמלאים התנאים של העסקה השלישית. אבל כאמור, זה החתול שהולך לבדו, וכל המקומות שווים בעיניו. ולכן, למרות שמולאו כל התנאים, הוא עדיין משוטט לו לבד ביער, חוזר למערה כשהוא רוצה. זו עסקה מאוד מפוקפקת באופן כללי. זה סיפור מאוד מקסים, שמדבר על ביות, ומעבר לזה הוא גם אומר שהחתול הוא חיה שלא בויתה עד הסוף. וזה נכון, כשאני מסתכלת על החתולים שלי, כשאתם מסתכלים על החתולים שלכם, אתם רואים שיש לכם בבית יצור חצי פראי, וזה קסם, ואני חושבת שזו אחת מהסיבות שאנחנו כל כך אוהבים חתולים. הקסם הזה, המסתורים, הפרא הזה שיש לנו בבית. אז, על מה דיברנו היום? דיברנו היום על מלא דברים. ואני מקווה שהיה לכם מעניין, ושנהניתם מההרצאה. השאלה שנשאלה זה איזה סוג חתולים זה החתולים מפינוקיו והחתול של סברינה. פינוקיו, אני מניחה שאת מדברת על הסרט של דיסני. החתול קליו, ככה קוראים לחתול. פיגארו, נכון. קליו זה מישהו אחר לגמרי. קליו זה אתה, תודה. פיגארו הוא סיידקיק, כאילו הם שניהם בעיניי לא דמויות מאוד משמעותיות. כאילו החתול של סברינה הוא דפנטלי סיידקיק שנועד אולי לתת לנו איזושהי קונטרה, איזושהי השקפת עולם קצת אחרת כדי לצחוק על בני אדם, כי תמיד נחמד שיש משהו שצוחק על בני אדם, ומה שבני אדם עושים שטויות. ופיגארו הוא שם בקישוט. גם את החתול שעוזר לשואה. בסדרה. גם. יכול להיות, אני לא מכירה את פינוקיו כל כך טוב. עוד שאלה? כן. השאלה שנשאלה זה, אם אני יכולה להתייחס לעובדה שחתולים תמיד, כמעט תמיד בספרות ובקולנוע מוצגים באור שלילי. זה, שוב, זה נובע עדיין מימי הביניים, כאילו הקונספט הזה של חתולים
והקשר המאוד חזק שלהם לשטן, זה משהו שטבוע לנו בזיכרון הקולקטיבי. אוקיי, וכמו שאמרתי, זה יחס מאוד אמביוולנטי. אתה תמיד תמצא אנשים שאוהבים חתולים, אנשים ששונאים חתולים באותו חדר. ואני חושבת שגם בקולנוע, אנשים אוהבים להתייחס לחתולים כאל מרוחקים, סטנד אופיש, וזה קל להציג אותם ככה גם. כאילו, יש לך משהו כמו כלב, שהוא כל כך בצורה ברורה חבר, אוקיי? אז אם אתה רוצה לתת לו קונטרסט, תן את החתול, כי זה חתול וכלב. כן, אחרונה. אני לא שומעת? אני לא מכירה את הסיפור חדלוג של אלף חתולים. כן. ואיזה אסופה הזאת? זה חלק מסנדמן. אוקיי. ראיתי סנדמן עד לנקודה שאמרו לי, אל תראי את הפרק הבא, יש שם חתולים מתים. אז זה. אוקיי, אז לא הייתי מסווגת, כי לא ראיתי, ואני לא מדברת על דברים שלא, שאין לי מושג לגביהם. אני ממש מתנצלת, אבל מדרשים אותי. תודה לכם. שומעת, אז תקורי, שנייה. קצת בקש לכם. יש שקף פה.